ובשנת אחת לחורש מלך פרס, לכלות דבר אדוני מפי ירמיה, העיר אדוני את רוח כורש מלך פרס, ויעבר קול בכל מלכותו, וגם במכתב לאמור. כה אמר כורש מלך פרס, כל ממלכות הארץ נתן לי אדוני אלוהי השמיים, והוא פקד עלי לבנות לו בית בירושלים אשר ביהודה. מי בכם מכל עמו יהי אלוהיו עמו, ויעל לירושלים אשר ביהודה, ויבן את בית אדוני אלוהי ישראל, הוא האלוהים אשר בירושלים. וכל הנשאר מכל המקומות אשר הוא גר שם, ינשאוהו אנשי מקומו בכסף ובזהב וברכוש ובבהמה, עם הנדבה לבית האלוהים אשר בירושלים. ויקומו ראשי האבות ליהודה ובנימין והכהנים והלוויים לכל העיר האלוהים את רוחו, לעלות לבנות את בית אדוני אשר בירושלים. וכל סביבותיהם חיזקו וידיהם בכלי כסף, בזהב, ברכוש ובבהמה ובמגדנות, לבד על כל התנדב. והמלך כורש הוציא את כלי בית אדוני אשר הוציא נבוכדנצר מירושלים, ויתנם בבית אלוהיו. ויוציאם כורש מלך פרס על יד מטרדת הגזבר, ויספרם לשש בצר הנשיא ליהודה. ואלה מספרם: אגרתלי זהב 30, אגרתלי כסף א', מחלפים 29, כפורי זהב 30, כפורי כסף משנים 410, כלים אחרים א', כל כלים לזהב ולכסף 5,400, הכל העלה 6 בצר עם העלות הגולה מבבל לירושלים. פרק ב'. ואלה בני המדינה העולים משבי הגולה אשר הגלה נבוכדנצר מלך בבל לבבל, וישובו לירושלים ויהודה איש לעירו. אשר באו עם זרובבל, ישוע, נחמיה, סריה, רעליה, מרדכי, בלשן, מספר, בגבי, רחום, בענה, מספר אנשי עם ישראל. בני פרעוש 2,172, בני שפתיה 372, בני ארח 750, בני פחת מואב, לבני ישוע יואב 2,812, בני עלם 1,254, בני זתו 945, בני זכאי 760, בני בני 642, בני בבי 623, בני עזגד 1,222, בני אדוניקם 666, בני ויגווי 2,056, בני עדין 454, בני אתר לחזקיה 98, בני וצאי 323, בני יורה 112, בני חשום 223, בני גיבר 95, בני בית לחם 123, אנשי נטופה 56, אנשי ענתות 128, בני עז מוות 42, בני קריית ערים כפירה ובארות
743, בני הרמה וגבע 621, אנשי מכמס 122, אנשי בית אל והעי 223, בני נבו 52, בני מגביש 156, בני אלם אחר 1254, בני חרים 320, בני לוד חדיד ואונו 725, בני ירחו 345, בני סנאה 3630. הכהנים, בני ידעיה לבית ישוע 973, בני אימר 1052, בני פשחור 1247, בני חרים 1017. הלוויים, בני ישוע וקדמיאל לבני הודויה 74, המשוררים, בני אסף 128, בני השוערים, בני שלום, בני אתר, בני תלמון, בני עקוב, בני חתיתה, בני שווי, הכל 139. הנתינים, בני ציחה, בני חשופה, בני טבעות, בני קרוס, בני סיעה, בני פדון, בני לבנה, בני חגבה, בני עקוב, בני חגב, בני סלמי, בני חנן, בני גדל, בני גחר, בני ראיה, בני רצין, בני נקודה, בני גזם, בני עוזה, בני פסח, בני בסי, בני אסנה, בני מעונים, בני נפוסים, בני וקבוק, בני חקופה, בני חרחור, בני בצלות, בני מחידה, בני חרשה, בני ורקוס, בני סיסרא, בני תמח, בני נציח, בני חטיפה, בני עבדי שלמה, בני סוטאי, בני הסופרת, בני פרודה, בני יעלה, בני דרכון, בני גדל, בני שפתיה, בני חתיל, בני פוחרת הצבעים, בני עמי, כל הנתינים, ובני עבדי שלמה 392. ואלה העולים מתל מלח, תל חרשה, קרוב אדן אמר, ולא יאכלו להגיד בית אבותם וזרעם אם מישראל הם. בני דליה, בני טוביה, בני נקודה 652. ומבני הכהנים, בני חוויה, בני הקוץ, בני ברזילי, אשר לקח מבנות ברזילי הגלעדי אישה, ויקרא על שמם. אלה ביקשו חטבם המתייחסים ולא נמצאו, ויגואלו מן הכהונה, ויומר התרשת להם, אשר לא יאכלו מקודש הקודשים עד עמוד כהן לאורים ולתומים. כל הקהל כאחד, 4,260, מלבד עבדיהם ואמהותיהם אלה, 7,337, ולהם משוררים ומשוררות 200, סוסיהם 736, פרדיהם 245, גמליהם 435, חמורים 6,720. ומראשי האבות, בבואם לבית אדוני אשר בירושלים, התנדבו לבית האלוהים להעמידו על מכונו. ככוחם נתנו לאוצר המלאכה זהב דרכמונים 600,000, וכסף מנים 5,000, וחותנות כהנים 100. וישבו הכהנים והלוויים ומן העם והמשוררים והשוערים והנתינים בעריהם, וכל ישראל בעריהם.